אני הני דאוד מתרשיחא, מהצפון. קדוש ברוך הוא, ישוע המשיח, מדבר בתוכי את הסוד שהיה סגור על העיניים של האנשים. אנחנו אין לנו תפקיד, אנחנו שותלים, זורעים באדמה שנמצאת מלנו. זה גרגיר שנמצא בכל בן אדם, אנחנו משקים אותו, אלוהים נמצא בכל אחד. אדם, נוח דיבר 100 שנה, אף אחד לא האמין לו. ורוח הקודש מדבר בתוכי בשביל שהמילה תגיע לכל עם ישראל ולכל עם מה שנמצא בעולם. המלצר, מה התפקיד שלו? הוא ממלצר, הוא מכריח את האנשים לאכול, הוא לא מכריח אף אחד לאכול. ואנחנו גם עובדים אצלו מלצרים, אנחנו מגישים אוכל רוחני, שם אוכל גופני. אלוהים לא מכריח אף בן אדם, מי שפותח את הלב שלו, אלוהים יפתח לו את התאים של השכל, שנבין על מה אנחנו מדברים. הייתי מדבר 4-5 חודשים, לא הבנתי מה אני מדבר. 4-5 חודשים לא הבנתי מה אני מדבר, למה הוא מדבר בתוכי בשביל המילה שתגיע לכל האנשים. ואני מבקש מקדוש ברוך הוא, ישוע המשיח, כל מי שרואה את הוידאו הזה ושומע את הוידאו הזה, שיפתח לו את הלב שלו ויפתח לו את התאים של השכל, שנבין על מה אנחנו מדברים. רואים ולא רואים, שומעים ולא מבינים, סגרנו את האוזניים שלנו, סגרנו את הלב שלנו. מתי שאנחנו חוזרים אליו, הוא מבריא אותנו, מוחק את החטאים שלנו, נותן לנו רוח הקודש, לנו ולילדים שלנו. הוא מדבר בתוכנו שאנחנו באים אליו. פרעה קיבל 10 מכות בשביל שילמד. בא לעבור את הים, לא יכל לעבור את הים. ואנחנו עד היום נופלים קמים ולא יכולים לעבור את הים. קיבלנו את הדת על ידי משה, הדת זה 10 הדיברות, ואת האמת והברכה באו על ידי ישוע המשיח. כשהבן שלנו נולד מכיתה א' עד גיל 18, אנחנו לומדים את 10 הדיברות. כשמגיעים לגיל 18, אנחנו צריכים כבר לעבור אותו ברוחניות. לצערנו הרב, עדיין לומדים את 10 הדיברות. אומר לנו, הדרך קצרה והדלת צר, הדרך היא מפה לפה, מהשכל ללב. אני עומד על הדלת, קורא על הדלת, מי שומע את הקול שלי, פותח את הדלת, אני נכנס, שותה אותו ביחד והוא אותי ביחד, ולא נותן לו לצאת. איך? כל הזמן שאנחנו עבד של הגוף, אהבה של הגוף, אנחנו לא יכולים לבוא אליו. כשנותנים לגוף הישן, הגרגיר הישן שימות, אז אנחנו יכולים לעלות ברוחניות. מה שיש למעלה, אנחנו יכולים לחיות את זה למטה. כמו שעשיתי קשר ביני לבין אשתי, או שאני עושה קשר ביני לבין אדם, כל יום אנחנו מדברים ביחד. זה קשר ביני לבנו, מלכות של אלוהים, זה בתוך הלב שלנו, לא צריך לחפש אותך איפה אתה אלוהים. אלוהים שהוא הבריא את אדם, הבריא אותו ערום, הבריא אותו בשביל שיהיה מקושר מפה לפה, מהשכל ללב. כשהוא עשה את החטאים, הלך נפל, התחבא מתחת לעץ ולבש נייר גפן. מה שהוא מבקש מאיתנו, לחזור לציור של אדם, תהיו שלמים בשביל לעלות על סולם לאט לאט. מה הכוונה? רק שאני אומר היום, אני רוצה לצום, לא רוצה לשקר, אתם רואים יצר הרע, מנסה להפיל אותנו כל הזמן. אני רוצה לצום, שיהיה לי ראייה טובה, זאת מתחילה לבוא עם מיני, זאת מתחילה לבוא ככה, בשביל יצר הרע, בשביל שלא ייתן לנו להגיע, תהיו שלמים, בשביל להגיע לציור של אלוהים. כשאנחנו לוקחים את הגרגיר של הקמח, שמים אותו באדמה, טובלים אותו, מכסים אותו, אז הוא מת. כשהוא מת, אז הוא לא נותן פרי. כשאנחנו משקים אותו, אז הוא נותן פרי יותר. וזה גרגיר שנמצא בכל בן אדם. כשאנחנו מוסרים את החיים שלנו בין הידיים שלו, אז הוא משקה אותו, והוא מתפקד בנו, והוא מדבר בנו. ישוע המשיח חי בי ואני חי בישוע המשיח, בגוף, באמונה, באלוהי ישוע המשיח. אם קיבלתי מכה באצבע שלי, כל המחשבה שלי באצבע, ואם יש לי בעיה בבית, כל המחשבה שלי בבית. אני היום 24 שעות, אני איתו. אם אבא שלי מלך המלאכים, ממה אני צריך לדאוג? בואו לתת לכם את המפעלים בישקר טאבו בשבילכם. מחר יהיה רעידת אדמה. מה זה שווה?
אנחנו רואים את הסונאמי בתאילנד, ואנחנו רואים את הטרנדו בארצות הברית, ואנחנו רואים בסוריה. כל מה שאנחנו רואים בעולם הזה, שום דבר לא נשאר מהעולם הזה, ועוד מהמילים שלי לא הולכות. כמה קל לגמל שיכנס מחור של מחט לבן אדם עשיר של מלכות של אלוהים. נתן לנו 80 שנה, 90 שנה, מה שיש למעלה אנחנו יכולים לחיות את זה למטה. מי שהאמין בי שאין מוות כל החיים שלנו שאנחנו באים אליו. יא אנשי דת, מה חיפשתם בספרי דת? יש לנו כנסייה ויש לנו מסגד ויש לנו כניס ואנחנו לא מקושרים אותו ברוחניות. הייתי עז 42 שנה, אני רק 3 שנים ו7 חודשים באמונה. הרועים מסכנים והכבשים יותר מסכנים. יש 3 רוצים להגיע לאל הים, אחד עם מטוס ואחד עם ספינה ואחד בשחייה. אמר הראשון, אני אגיע הראשון עם המטוס. אמר לו השני, יא אח שלי, אולי נפל לך מטוס. השני אמר, אני הולך בספינה בים. אמר לו השלישי, יא אח שלי, אולי יבוא לך גלים ישברו את הספינה. השלישי אמר, אני הולך בשחייה. זה לא חשוב איך ללכת, כולנו מאמינים במה הגעתי אליו או לא הגעתי אליו. שלמדתי רופא קיבלתי תעודה, שלמדתי עורך דין קיבלתי תעודה. מאמינים ולא עושים את המעשים, ואמונה בלי פועל כמו גוף מת בלי רוח. ומי שנולד ברוחניות זה מהשמיים, מי שנולד בגוף זה מהאדמה. אנחנו נמצאים בזמנים האחרונים, הוא רוצה להשלים מה שיש בשמיים, מה שיש באדמה, הוא הראש, הוא הרועה. אם אתם רואים את המקל מורם בסוריה, למה? מתי אנחנו באים אליו? רק כשאנחנו בצרה, אז אנחנו באים אליו. ואם הוא הרשה בארץ שלנו שיהיה מלחמה, זה בשביל שאנחנו נבוא אליו. הוא מרשה בצרה, סוגר עלינו בגדר, בשביל שנרגיש את הכאבים של הצלב. כל כאב זה נקרא צלב. אומר לנו, הגוף שלנו מחזיק רוח הקודש, זה חלקים שלו. מה אתם עשיתם עם הגוף הזה? אתם רק עבד בשביל הגוף, אהבה בשביל הגוף. אתה לא רוצה שאני אסגור עליך, אין לי שום בעיה. אתה יכול להגיע אליי 80 שנה, 90 שנה. אני אגיד לך, תפדל, כנס לדיינונה. תגיד לי למה לא סגרת עליי. מרוב שהוא אוהב את הילדים שלו, הוא מרשה בצרה. למה? מתי אנחנו באים אליו? רק כשאנחנו בצרה, אז אנחנו באים אליו. חוכמה של אלוהים, מחשבה של אלוהים, זה לא כמו מחשבה שלנו. 1000 שנה באדמה זה ביום אחד אצלו. הוא עושה דרך לכל נפש שהיא תחזור אליו. למה? זה חלק ממנו. איך? בן אדם יש לו מחלה קשה, בן אדם גנבו לו את הבית, בן אדם השפילו את הכבוד שלו, בן אדם הלך מכות. מה שקורה לנו ביום, אין דבר כזה מקריות. הוא עושה דרך לכל נפש שתחזור אליו. למה? זה חלק ממנו. שיצאו ממצרים זה היה דרכו, שהגענו לארץ המובטחת, זה התחלת האמונה בישוע המשיח. ישוע המשיח הלך את הדרך מפה, מנהריה לחיפה, הגיע לפי ציור של אלוהים. כל בן אדם הולך את הדרך מנהריה לחיפה, מגיע לפי ציור של אלוהים. כל בן אדם יכול להיות ישוע המשיח בפועל. בא לראות לנו את הדרך 33 שנה בצום, בהתפללות. השפילו אותו, הורידו את הכבוד שלו, שם אותו על הצלב, קם ביום השלישי. מה הכוונה? את הגוף הישן, הגרגיר הישן, צריך להשפיל אותו, להוריד את הכבוד שלו, לירוק עליו, בשביל שאנחנו נקום אותו ביום השלישי. איך? אלוהים שהבריא את אדם, הבריא אותו שכל וחלל ונפש, חשב עצמו שהוא משהו. במקום שאנחנו נהיה בפרדייס, אדם נפל. שאדם נפל, מי אלוהים שלי? אלוהים שלי זה הגוף שלי והאהבה של הגוף שלי. שאני חולה, איפה אני הולך? אני הולך לבית חולים. למה? מי אלוהים שלי? אלוהים שלי זה הגוף שלי והאהבה של הגוף שלי. שאני נמצא באור באלוהי ישוע המשיח שהוא יבריא איתי, אמונה שלי מבריאה אותי. איזה מחלה שאתם רוצים הכי גרועה בעולם והכי קשה שתהיה בגוף שלי, אני יודע שזה חלק ממנו שעובד עליו ומרפא אותו. שאני נמצא באור באלוהי ישוע המשיח שהוא יבריא איתי, אמונה שלי מבריאה אותי. כל העצים, מה שאתם רואים בחוץ, זה גרגיר. כל גרגיר שאנחנו שמים אותו באדמה, מה קורה לו? הוא צריך למות, אחר כך הוא יחיה. והגוף הישן, הגרגיר הישן, אדם הישן, צריך למות בשביל שאנחנו נקום אותו ביום השלישי. מאמינים, כולנו מאמינים, גם יצר הרע הוא מאמין באלוהים וגם הוא רועד מאלוהים.
הוא בא לראות לנו את הדרך 33 שנה עד שהוא הגיע לפי ציור של אלוהים. זה גרגיר שנמצא בכל בן אדם. כל הזמן שאני חי בעולם הזה אנחנו עולים בדרגות אמונה. אולי אני הגעתי לעכו, אני עדיין גונב. אולי אני הגעתי לקריות, אני עדיין זונה. אולי אני הגעתי לחיפה, אני עדיין משקר. תהיו שלמים בשביל לחזור לציור של אלוהים. אלוהים שאמר שיהיה אור בחושך, הוא עשה אור בלבבות שלנו. זה לא מחיה שאנחנו באנו בשבילה לפה. אנחנו נמצאים פה מחוסר ברירה, למה אדם נפל. עם כל מה שיש לנו, תודה רבה לאל. לא תרד שערה מהראש שלכם רק באישור ממני. הנה תכין עצמך, מחר בבוקר אני בא לקחת אותך. מה נגיד לו? אל תיקח אותי. תן לכם דוגמה, קניתי כל האדמות האלה. אנחנו נמצאים פה מחוסר ברירה. בשביל מה אנחנו נמצאים פה? זה לא עניין שהלכנו להלוויה, הלכנו, בכינו, חזרנו, עוד שעה כל בן אדם נמצא בבית, אבל לאיפה הלך הבן אדם? אצל אבא יש הרבה בתים, לאיזה בית אנחנו הולכים? מספיק כבר שינה, צריך כבר להתעורר מהשינה בשביל שיעיר לנו אור של ישוע המשיח. אנחנו אין לנו בעיות לא עם בשר ולא עם דם, הבעיות שלנו זה עצר הרע שנמצא באוויר. עפר, מכבד עפר, לא יותר מזה, שלא נחשוב עצמנו יותר מדי. אנחנו יכולים לעלות היום יומיים ברוחניות לראות את הגוף שלנו, זה הטבע שאנחנו באים לטבע שלנו, אנחנו לא רוצים לבוא לטבע שלנו. זה אלוהים וזה אדם. אדם שנפל, אדם סירב שאלוהים יהיה הראש של הכנסייה, הכנסייה זה הגוף שלי, שאלוהים יתפקד בגוף שלי. כל הזמן שאני אומר לו שאני מאמין ואני לא אפתח שלי, אני מאמין ואני לא אעשה את המעשים, אומר לו עצר הרע הזה שלי זה לא שלך, אנחנו עבד למי שאנחנו אוהבים, אנחנו עבד לגוף שלנו, אנחנו חושבים שאנחנו עבד בשבילו. האחים שלנו הדרוזים, והאחים שלנו המוסלמים, והאחים שלנו היהודים והנוצרים, כולנו אחים ברוח, רוח אחד, אלוהים אחד בשביל כולם. מי אנחנו שאנחנו נתחשבן אחד עם השני, עם החטאים שלנו? יש מי שיתחשבן איתנו, מחר הוא יודע את האמת, גם הוא יגיד לו תודה רבה. מישהו משקר עליי, אני מתפלל לאלוהים מתפקד בתוכו. למה שאני גונב אותך? אני מבסוט שאתה גונב אותי, אני לא מבסוט. אנחנו אחים, אחד גומר על השני. משהו מקובל על אישה של אחרים מקובל על אשתי, ומשהו מקובל על בת של אחרים מקובל על בת שלי. אנחנו כולנו באותו ספינה, אי אפשר להישאר בספינה 40 שנה, 50 שנה, שווה לפתוח את הדלת או לפתוח את החלום כל 3 חודשים לראות הגעתי או לא הגעתי. שאנחנו נעלה אצל אלוהים למעלה, אין אצל אלוהים תבוא, אני אוהב אותך יותר מזה. אלוהינו זה אהבה, הוא בא בשביל כולם, הגעת אליי או לא הגעת אליי. הבטיח לנו במלכות, מה שיש למעלה, אנחנו יכולים לחיות את זה למטה, כל הזמן שאנחנו עבד של הגוף, אנחנו לא יכולים לבוא אליו. איך אנחנו יכולים לבוא אליו? עם השכל, ברוחניות, במילה. תורה שלך זה תורה שלי, הוא בא בשביל להשלים, הוא לא בא בשביל לפסול. עשו מהמקדש שוק. המילה זה אלוהים, אלוהים זה המילה, ובמילה היה עולם, במילה. הוא הראש, הוא הרועה, אני הכבש, הוא אומר לי תבוא לפה, למה אני הולך לפה? כל אחד יש לו מפה איך להגיע, המפה שלך לא כמו מפה שלי. מילת אמונה זה מילה בשביל להגיע לדבר, לקו ארוך, קו רחב, קו עמוק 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 שנמצא בתוכנו ישוע המשיח שהוא מתפקד בנו. לא חשוב מי אתה, מאיפה אתה, מאיזה סוג אתה מאמין, הגעת או לא הגעת, איך? כמו שאני נכנס לכנסייה, או נכנס לכניס, או נכנס למסגד, ואני לא עושה את המעשים שלו, חבל על השעה שאני שרפתי אותה. או למדתי כל הסוגים של האנשי דת, למדתי 6-7 שנים, ואין קשר ביני לבנו ברוחניות, חבל על 7 שנים שאני שרפתי אותם. או שאני נכנס לכניס, או שאני נכנס לכנסייה, או שאני נכנס למסגד 40 שנה, 50 שנה, אין קשר ביני לבנו. אומר לך זה דברים, זה בשבילך, זה לא בשבילי. אתה מאמין הגעת אליי או לא הגעת אליי. שאנחנו נעלה למעלה, אנחנו נקבל צ'וק. למה לא אמרו לנו? אנשי דת לא רוצים להיכנס למלכות ולא רוצים לתת לאנשים להיכנס למלכות. כולם בשביל ביזנס. הדת זה מפה לפה, זה מהשכל ללב, זה אהבה. אני יכול לשמוע את הקול שלו בקול רם כמו שאני מדבר אתכם, אתם יכולים לשמוע את הקול שלו, או שאנחנו נראה איזה ראייה,
אבל כל הזמן שאנחנו בשכל של הבן אדם קשה לנו להבין את הדברים האלה, אבל זה הטבע שאנחנו באים לטבע שלנו. באמונה, אמא של משה החביאה את משה 3 חודשים, באמונה לא בדת, באמונה פרעה קיבל 10 מכות, יצאנו ממצרים לא בדת, באמונה משה הרים את המקל, הלכנו באמצע הים ביבשה, באמונה לא בדת, באמונה אכלנו למן לא בדת, באמונה אכלנו בשר לא בדת, באמונה שתינו מים היה צלע ישוע המשיח, באמונה לא בדת, באמונה אמר לאברהם אבינו שיהיה העם שלך מבורך כמו חול של הים, באמונה לא בדת, אמונה ופועל, אברהם אבינו לקח את הבן שלו שחק קורבן לאלוהים, באמונה לא בדת, באמונה שרה הייתה בת 90 נכנסה להיריון, לא בדת, באמונה, באמונה יוסף אחים שלו שם אותו בבאר, היה מלך על מצרים, באמונה לא בדת, באמונה התפללנו איפה גדר של יריחו 7 ימים נפל, באמונה לא בדת. שמשה עלה להר להביא את 10 הדיברות, שהוא ירד למטה, ראה אותם עשו כללה, עשו עגל מזהב, נתן לדור מגיל 20 ולמעלה שיסתובב 40 שנה, יסתובב במדבר עד שימות. למה הדור הזה לא האמין? מאז שיצאנו ממצרים עד הרגע הזה, עד השנייה הזו, אותו דבר, חלק האמין וחלק לא האמין. ואמר לכם משה שיבוא נביא מאחים שלכם, משפחה שלכם, משפחת דוד, ישוע המשיח יהודי, אמא שלו יהודייה, משפחת דוד, אנחנו היהודים האמיתיים שהלכנו עם ישוע המשיח. כל מי שהלך עם ישוע המשיח הוא היהודי האמיתי. רבא סבא של אברהם אבינו יצחק ויעקב, ישוע המשיח ששמתם אותו על הצלב, אלוהים הקים אותו, שם אותו רבא ומשיחה. תבקש, תיקח, תקרע, יפתח לו בדיבור באמונה. קח את האבטיח זה האבא, תחתוך את האבטיח זה הבן, קח את התמצית זה רוח הקודש. אנחנו נשאר במחלות שלנו, בחטאים שלנו, כל החיים שלנו. אברהם אבינו לקח את הבן שלו שחק קורבן לאלוהים, אלוהים נתן לו כבש. ואם היה אלוהים נותן לנו כבש כמו שהיה נותן לו, לא היינו מסתפקים. נתן לנו את הבן שלו, הכבש שלנו, תבקש, תיקח, תקרע, יפתח לו בדיבור באמונה. יש אנשים באים אומרים לי, למה יש ילדים נולדים חולים? למי זה קשור? לאמא או לאבא? זה לא קשור לא לאמא ולא לאבא, זה בשביל שיראה המג'ד של אלוהים. אם יש לנו אמונה שהוא יבריא, אמונה שלנו מבריאה אותו. יש אנשים אומרים לי, למה קיבלתי מחלה, למה קיבלתי מכה? אלוהים לא עושה מחלות, אלוהים לא עושה מכות, אלוהים קדוש ברוך הוא. כל הזמן שאנחנו לא באים אליו, הוא מרשה לשטן מכת כסף, מכת בריאות, מכת כסף, מכת בריאות, עד שאנחנו נבוא אליו. וכל בן אדם, אתם רואים אותו, יש לו מחלה קשה, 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 זו שטנים, השטנים זו החטאים שלנו. איזה מחלה שאתם רוצים בעולם הזה. אני אומר לו, ישוע המשיח תבריא איתי, אמונה שלי מבריאה אותי. אמר לי, זו התרופה שלכם, השמן זית. כשאני הולך מורח את אח שלי בשם ישוע המשיח, ישוע המשיח שנמצא בתוכי, הוא מבריא את הבן אדם שעומד מולי. מתי? שאני פותח את הלב שלי, אני מאמין, אני מבריא, אני לא מאמין, אני לא מבריא, שאני אלך לכנסייה ולמסגד ולכניס 100 שנה. כל הזמן שאנחנו לא הולכים את הדרך ב1%, ב2%, ב3%, שהוא בא לראות לנו בצום, בהתפללות ולחזור לציור של אלוהים, כל הכנסיות שלנו והכניסים והמסגדים עדיין בזמנו של פרעה. מה אתם צריכים? הוכחה שישוע המשיח הוא מדבר בתוכי. ישוע המשיח הוא לא חלש בלחם, אבל צלבו אותו מחולשה, אבל ברוח הקודש, בקודש ברוך הוא מדבר בתוכנו בשביל שהמילה תגיע לכל בן אדם. שלא תקום האמונה שלכם על חוכמה של אנשים, רק על קדוש ברוך הוא. תבואו אלה שאתם עייפים ויש לכם כל הבעיות, תמסרו לי את זה בהתפללות. אני מזיז לכם הר בשם ישוע המשיח. הר זה הבעיות שאנחנו חיים איתם יום, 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 יום. מה שבא לך בעולם הזה, מה שאתה חושב על העולם הזה, תן לי את הבעיות שלך בהתפללות, תשאיר את השכל שלך איתי ותן לי למלוא את החלל שלך. זה התפקיד שלנו. אנחנו צריכים להיות רובוט בידיים שלו שאנחנו באים אליו. שיהיה לי וילה, שיהיה לי מרסידס, שיהיה לי משכורת 50,000, כל יום לטוס עם מטוסים וכל יום לעשות על האש. אנחנו נשאר רעבים, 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 רעבים. מה שיכול למלוא את החלל הזה, רק המן שיורד מלמעלה, ישוע המשיח, הוא יכול למלוא את החלל הזה. את הציפורים בשמיים,
אתם דואגים להם לאכול, כל יום ביומו נותן להם אוכל ואין להם מחסנים לאחסן. אם אנחנו נבוא אליו הוא ייתן לנו יותר מהציפורים, אבל אנחנו לא רוצים לבוא אליו. כשאני היום הולך ללמוד באוניברסיטה, רופא או מהנדס או כלכלה, לא חשוב מה, אני כבר רופא, אני עדיין לא רופא. למה? אני עדיין לא הגעתי למטרה, וכל הזמן שאנחנו עדיין מאמינים, כל הכנסיות שלנו והכניסים והמסגדים עדיין בזמנו של פרעה, כולנו מאמינים במה? הגעתי למטרה או לא הגעתי למטרה. את סך הכל אלוהים שם רוח ונפש בתוך עפר 80 שנה, 90 שנה, בשביל שאנחנו נשיג את המטרה, בשביל שאנחנו נחזור אליו. בשביל מה אנחנו נמצאים פה? פרעה עם כל הכסף שלו, עם כל הזהב שלו, עם כל היהלום שלו, איפה מצאו אותו? בקבר. בשביל מה אנחנו נמצאים פה? דת, אין דת, אנשים עשו דת ואנשים עשו מלחמות. הוא לא בא בשביל לעשות דתות, בשביל להפריד בין האנשים, הוא בא בשביל לראות לנו דרך. מנהריה לחיפה יש דרך, טעיתי בדרך, צריך להתיישר בשביל לחזור לדרך. אלוהינו, הוא לא גר בכנסיות מעבודה של ידיים, עשו מהמקדש שוק. מה הכוונה? אם אלוהים ברא כל העולם הזה, איך הוא יגור בכניס או בכנסייה או במסגד מאבן? זו הכנסייה והוא ראש הכנסייה. אדם שנפל, מי היה הראש שלו? חווה. הוא סירב שאלוהים יהיה הראש של הכנסייה. היום שאני מחזיר לו את הגוף הזה, אלוהים לא מכריח אף בן אדם. למה? אדם נפל. אם אני רוצה להחזיר את הגוף הזה מפה, כל בן אדם יכול לשמוע את הקול שלו כל 10 דקות בשביל שידריך אותנו את הדרך. כשיצאנו ממצרים, שמו דם על המשקופים. זה היה דם של כבשים, בשביל המלאכים שיזהו את האנשים האלה, בשביל שיעברו מעליהם. פה הייתה כפרה זמנית, יציאה מהחושך לאור. כפרה שלך זה כפרה שלי. אברהם אבינו האמין באלוהים, הייתה אמונה ופועל. באותו זמן לא בדק באמונה ופועל, לקח את הבן שלו שחה קורבן לאלוהים. אלוהים גם נתן לו כבש ואמר לו פה, גם פה כפרה זמנית. והוא הכבש שלנו על הצלב, והוא הדם שלו, הברכה שלנו על הצלב. צריך להיות כבש כמוני כמוך, לא דם של כבשים ותיש. צריך להיות דם כמוני כמוך וכבש כמוני כמוך, בשביל שאנחנו נוכל לחזור אליו. מה הכוונה? שמשה דיבר עם אלוהים, הוא דיבר איתו בסנה, באש, וקשה שקדוש ברוך הוא שידבר בבן אדם. ישוע המשיח ירד בגוף, דיבר בבן אדם ישוע המשיח, שהלך לו את הדרך 33 שנה, איך שהוא רצה קדוש ברוך הוא, לא איך שאנחנו רצינו, איך שהוא רצה קדוש ברוך הוא. זו הדרך שאני רוצה שאתם תחזרו אליי, שתהיו קדושים. זו הדרך. קשה, כמו שמשה דיבר איתו עם מסנה, גם לא קשה שהוא ידבר איתו, שירד בתוך בן אדם, יראות לנו את הדרך בשביל שאנחנו נחזור אליו. אם אלוהים, מה אמר לנו? אתם שיצאנו ממצרים, אמר לנו, אתם תהיו העם שלי והילדים שלי. אנחנו צריכים ללחם. אם הוא נלחם איתנו שיצאנו ממצרים, נלחם בשבילנו. פרעה קיבל 10 מכות ואנחנו לא האמנו למשה. והעם מה אמר למשה שראה את הארבע? אמר לו, הארבע היא מגיעה אלינו. אמר להם משה, אל תדאגו, זה לא יגיע אליכם, זה יעבור מעלינו. ואנחנו גם לא האמנו למשה. וכל 10 המכות שקיבל אותם פרעה, אנחנו לא האמנו למשה. אז איך אנחנו נאמין לו? ושיצאנו גם ממצרים, כל התורה מדברת על משה, תורה שלך זה תורה שלי, ומדברת על ישוע המשיח. אנחנו לא האמנו, אתם לא האמנתם למשה, איך אתם תאמינו לישוע המשיח? תבדוק, כל התהילים מדברת על ישוע המשיח. תסתכל בתהיל 22 ו-87. כל התורה מדברת על משה וישוע המשיח, אבל אתם לא האמנתם למשה, איך אתם תאמינו לישוע המשיח? איך אני קיבלתי רוח הקודש? איפה רוח הקודש שהובטיח לנו ולילדים שלנו?
איפה רוח הקודש שנמצא באנשים? מה קיבלנו אותו בדת או באמונה? כמו שאברהם אבינו האמין באלוהים, אמר לו העם שלך יהיה מבורך כמו חול של הים, ואני האמנתי במילים של קדוש ברוך הוא כמו שהאמין אברהם אבינו, אז אני קיבלתי את רוח הקודש, הוא מדבר בתוכי שאנחנו באים אליו. מתי שאנחנו חוזרים אליו, הוא מבריא אותנו, מוחק את החטאים שלנו, נותן לנו רוח הקודש, לנו ולילדים שלנו, הוא מדבר בתוכנו שאנחנו באים אליו. משה שהיה מדבר עם אלוהים, מה אמר לו עם? איך אתה שומע אותו ואנחנו לא יכולים לשמוע אותו? אמר להם משה, גם אתם יכולים לשמוע אותו. מרוב שאנחנו נמצאים בלחצים פה, אלוהים מדבר עם כל אחד בקול נמוך נמוך. אבל מהלחץ שאנחנו נמצאים פה בשבילו, בגלל שיש לנו שני עבדים, יש לנו את הכסף ויש לנו את אלוהים. הכסף סגר את העיניים של אנשים, והאהבה גופנית גמרה על האנשים. שאנחנו באים אליו, היתר הוא מוסיף לנו. הוא לא נותן לאחרים שהוא יותר טוב מאיתנו, שהוא יהיה שווי בינינו. בגלל זה אנחנו לא יכולים לשמוע את הקול שלו ולזהות את הקול שלו מהעברה שאנחנו חיים אותה פה בלחץ. התורה שלך זה שלי, זה נסגר בחטא. הוא בא בשביל להשלים. מה קבע נסגר בחטא? אנחנו חטאים. מה אני אגיד לו? אז אני זניתי כל החיים שלי, גנבתי, עשיתי דברים רעים, קדוש ברוך הוא תסלח לי על החטאים שלי. זהו, סלח לנו על החטאים שלנו. אז מה הכבש שנמצא על הצלב, שהוא לקח כל החטאים של העולם, רק דרכו אנחנו יכולים לחזור אליו. אחד מת בשביל כל העולם וכל העולם ימות בשבילו. כל אלה שהאמינו, אברהם אבינו היה נשוי עם שני נשים, עם שרה והאג'ר, ישחק ויעקב. אלה שהאמינו כמו שהאמין אברהם אבינו, אלה מהילדים של שרה, אנחנו מהילדים של ישחק. ואלה שלא האמינו הם מיעקב, מהאגר. ואני האמנתי כמו שהאמין אברהם אבינו, אני קיבלתי רוח הקודש שהוא הבטיח לנו. הייתי 42 שנה עז. אני מכיר אלוהי 3 שנים ו7 חודשים. כל האנשי דת, מהגדולים, מהאפיפיור, מכל סוגי האנשי דת, עד הכי קטן, כולם בשביל ביזנס. אין דת, הדת זה קשר בינך לבנו, זה אהבה. אני מדבר אותו כמו שאני מדבר אתכם, זה חלקים שלו. מעפר באת, עפר תשוב. בשביל מה אנחנו נמצאים פה? כל מה שאנחנו רואים בסוריה, מדינה נשלמה, נמחקה, סונאמי בתאילנד, בארצות הברית טרנדו, מחר יהיה רעידת אדמה. מה נגיד לו? בשביל מה אני נמצא פה? בשביל מה אנחנו נמצאים פה? כמו שאני חיפשתי את הרופא שלי, שמתי את הראש שלי 5-6 שנים בשביל להגיע לתעודה, כל בן אדם יכול להגיע למטרה. אנחנו נמצאים פה בשביל לתקן עצמנו, בשביל לחזור לציור שלו, בשביל לחזור אליו. למה למעלה אין מוות? כל החיים שלנו שאנחנו באים אליו, 1000 שנה באדמה, זה ביום אחד אצלו. מי אני שאני אתחשבן איתך עם החטאים שלך ואתה תתחשבן איתי? אמר לי, אני הבריתו אתכם, אני מתחשבן ביניכם. כמו שהבטיח לנו, שאנחנו יצאנו ממצרים, אמר לנו, אתם תהיו העם שלי והילדים שלי. העם שלי והילדים שלי. למה שאנחנו נתחשבן אחד עם השני? הוא נלחם בשבילנו, אנחנו צריכים להילחם. למה? מתי שאנחנו חוזרים אליו, אז הוא נלחם בשבילנו. אז איפה קדוש ברוך הוא שאנחנו מדברים, אנחנו מאמינים ולא עושים את המעשים, ואמונה בלי פועל? אנחנו רואים הרס פה, הרס פה, מוות פה, מוות פה.
מחר נסראללה יביא קטיושה לבית שלי, מה נגיד לו? עבדתי כל החיים שלי, 40 שנה, 50 שנה אני עבדתי בשביל לחסוך כסף, בשביל לבנות בית. בשביל מה אנחנו נמצאים פה? בשביל מה אנחנו נמצאים פה? זה הכל באישור מקדוש ברוך הוא. הדברים האלה רק להסתכל מה קורה. יצר הרע משתלט על העולם. זאת הבעיות שלנו. וקדוש ברוך הוא מזהיר את העם. אנחנו נמצאים בזמנים האחרונים שיחזרו בתשובה. העולם התחיל משתיים, מאדם וחווה. אלוהים נתן לדור הזה למות, עשה מהבול בשביל שימות. כל מי שנמצא בעולם הזה, אנחנו כולנו מנוח והמשפחה שלו, אנחנו כולנו אחים, רוח אחד, אלוהים אחד בשביל כולם. למה שאנחנו נתחשבן אחד עם השני? יש מי שיתחשבן איתנו. אנחנו לא מתגאים שיש לנו אמונה. אמונה זה לא קל, הוא מחזק אותנו באמונה. אנחנו אין לנו אמונה, שלא נחשוב שאנחנו יש לנו אמונה. עפר מתגאה על עפר, לא יותר מזה, שלא נחשוב עצמנו שאנחנו יותר מדי. בשביל מה אנחנו פה? בשביל להשיג את המטרה. מה שיש למעלה זה 7 שמיים, זה אור ואור ואור ואור, ולשבת איתו ולשבת עם הקדושים. תלוי בכמה אחוזים אנחנו רוצים להגיע למטרה פה באדמה. ב-30%, ב-20%, ב-60%, תלוי כל בן אדם כמה אנחנו מגיעים למטרה. מה שיש למעלה, יש ספר שכל בן אדם כתוב. הבן אדם הזה זה אבא שלו. כל בן אדם מי אבא שלו זה הבן של מי. איך? מה הכוונה? אנחנו באדמה, כולנו הילדים שלו. איך? ניתן לכם דוגמה. אני הבן של אלוהים פה והבן של אלוהים למעלה. זה שלי וזה לא שלי. גן עדן נמצא פה וגהנם נמצא פה. מי שרוצה ללכת את הדרך הנכונה זה דרך קדוש ברוך הוא, ומי לא רוצה ללכת את הדרך הלא נכונה זה יצר הרע משתלט על העולם. זאת הבעיות שלנו. אני הייתי במצרים ב-25 לשביעי. הייתה חוכמה שנה שעברה, הייתה חוכמה ממנו. הוא שלח אותי למצרים בשביל לראות לי את הדרך. לפני שאני אסע למצרים ראיתי ראייה, הרבה אנשים ובתים ישנים, לא הבנתי את הראייה טוב. כמו שראיתי את ההר של מעיליה, איפה הברזל מעיליה, ולמעלה צד שרוף, את הזמנים זה לא בידיים שלנו. ולפני 4 חודשים ראיתי ראייה אצלנו פה בצפון, הולך להיות מלחמה. חבל על הזמן, ראיתי מטוסים כמו בווייטנאם, מטוס ליד השני. את הזמנים זה לא בידיים שלנו, אבל אני מרגיש את זה קרוב מאוד. כשאני נסעתי למצרים, אני הישראלי היחידי שהייתי במטוס, וכולם סודנים שהחזירו אותם לקהיר. איך שהגעתי דיר אל-עם במכר בפיום אצל הנזירים, איך שישבתי איתם, אמרתי לו, אני ראיתי אותך וראיתי אותך וראיתי אותך וראיתי אותך. זו הראייה שהראה לי בבית. ואת הבתים הישנים זה המנזרים איפה שהם מתפללים בהרים. אם אבא שלי מקשר בין כל הנפשות, מה שיש בשמיים ומה שיש באדמה. אם אבא שלי איתי, אז מי עליי? כולנו הילדים של המלך. אם אבא שלך מלך המלכים, אם אנחנו צריכים לדאוג. כולנו הילדים של המלך, למה אנחנו לא נבוא לאבא שלנו? למה? שיהיה לי אמונה להזיז הר, שיהיה לי אמונה להקים אנשים במוות, שיהיה לי אמונה עם כל הלימודים והחוכמה, שיהיה לי אמונה לשרוף את הגוף שלי באש, שיהיה לי אמונה למכור את הבית שלי ולתת את הכסף לעניים. ואין אהבה, לא שווה כלום. אהבה בונים אותה. למה אלינו זה אהבה? הוא בא בשביל כולם. מי אנחנו שאנחנו נתחשבן אחד עם השני? אמר לנו קדוש ברוך הוא, אתם תהיו העם שלי והילדים שלי, ואני אשמור עליכם מכל העולם. בדיבורים. או שאנחנו לא רוצים להאמין בישוע המשיח. הוא בא בשבילכם ואתם לא קיבלתם אותו. מה שאני אוהב
בשבילי, בשביל הילדים שלי, אני אוהב לכל בן אדם אותו דבר. אנחנו כולנו אחים ברוח. רוח אחד, אלוהים אחד בשביל כולם. אנחנו כולנו אחים. רק באהבה אנחנו יכולים, וזה קשר בינך לבנו. אני מדבר אותו כמו שאני מדבר אתכם. מילת התפללות זה קשר בינך לבנו. קיבלנו את הדת על ידי משה, הדת זה 10 הדיברות. הבן שלי נולד מכיתה א' עד גיל 18, אנחנו לומדים את 10 הדיברות. אי אפשר ללמוד את 10 הדיברות כל החיים שלנו. כשמגיעים לגיל 18, אנחנו צריכים כבר לעבור אותו ברוחניות, מהשכל ללב. אני מדבר אותו כמו שאני מדבר אתכם, באהבה. לתת את השכל שלנו עם הלב שלנו, הכל בשבילו. זה חלקים שלו. איך שהוא משתלט על 4, הוא משתלט על כל שכל של בן אדם שאנחנו באים אליו. ואנחנו נמצאים בזמנים האחרונים, המילה מגיעה לכל בן אדם, אנחנו אין לנו תפקיד, אנחנו שותלים, זורעים באדמה שנמצאת מולנו, זה גרגיר שנמצא בכל בן אדם, אנחנו משקים אותו, אלוהים נמצא בכל אחד. ואנחנו מעניין אותנו המלך, לא מעניין אותנו אף בן אדם, מעניין אותנו המלך המלכים. אף אחד לא הולך לפי מלך המלכים, כל אחד עושה את הדת לפי מה שהוא רוצה, אין דת, כולם בשביל ביזנס, זה אמונה. ושיהיה רק שלום במדינה שלנו ובכל האזור שלנו, ושקדוש ברוך הוא יעשה לנו שלום בכל העולם הזה, וכולנו אחים, ושנחזור כולנו לאלוהים אחד, ותודה לכם.